היי, שמי רותם קורנר ואני מלמד את הקורס מבוא לציוויזציה יפנית, סמוראים, גיישות ומעבר. אני מזמין אתכם לקחת חלק בקורס. זה קורס מאוד מעניין, קורס מיוחד. מה כל כך מיוחד ביפן? יפן זו מדינה בקצה המזרחי של אסיה, מדינת איים לא גדולה, שלכאורה הייתה צריכה להיות מחוץ להיסטוריה. אבל במאה ה-20 המדינה הזו השיגה הישגים מדהימים. מלחמת העולם השנייה היא קראה תיגר על המערב וכמעט יצרה אימפריה ענקית משלה. לאחר מכן הפכה למעצמה השנייה בגודלה בעולם מבחינה כלכלית. כיצד היא הגיעה לזה? בקורס הזה אנחנו ננסה להבין את השורשים של התרבות הזאת. כיצד היא התפתחה? כיצד היפנים הפכו למה שהם? לכן הקורס הזה בעיניי קורס מאוד מרתק. בואו והשתתפו בו.